גם למפגש הכי מתוקשר בעולם הגיע קים ג'ונג און תחת מעטה של חשאיות. עד נחיתתו כאן בשדה התעופה של סינגפור לא היה ברור בדיוק באיזה מטוס הוא מגיע ובאיזו שעה זה יקרה. אבל בסוף הוא נחת, גם צילומי וידאו לא יצאו מהאירוע, רק תמונות הסטילס הללו של קים מתקבל על ידי שר החוץ של סינגפור ובכירים מקומיים אחרים. השליט מצפון קוריאה המשיך הישר למלונו שבמרכז סינגפור, תחת הבטחה כבדה, וגם כאן צוות המאבטחים בחליפות השחורות מלווה את הלימוזינה בריצה. לפני כמה דקות הגיע לכאן, למלון סנט רג'יס במרכז סינגפור, השיירה של קים ג'ונג און. שליט צפון קוריאה נכנס למלון וכאן הוא ישעה בימים הקרובים עד לפגישה עם דונלד טראמפ. הרחבה כאן לידי מאחוריי מלאה באנשים, לא רק צלמים, לא רק עיתונאים, גם אנשים רגילים. ולא רק תיירים, אנשי סינגפור שמתרגשים, באים להרגיש, לחוות משהו, לספוג משהו מהרגע ההיסטורי. Are you happy that the summit is taking place here? Very proud, you know. We didn't choose it, but they chose us. And I think it speaks a lot about my country and what it stands for and how people all over the world view us. So, proud moment for me and my country. Seeing Kim Jong-un, not even just him, just his motorcade in itself is not something I would have ever thought I'd be able to see in my lifetime. So something like this is historic and I don't think it should be missed. בצהריים הגיע קים לפגישה עם המארח, ראש ממשלת סינגפור לי. מבחינתה של סינגפור, אירוח הפסגה הוא הישג מדיני גדול בפני עצמו, המעיד על יכולתה של עיר המדינה הלא גדולה הזו, לשמש שחקן מפתח היודע לעבוד גם עם המזרח וגם עם המערב. It's a very important meeting. The situation in Northeast Asia, particularly on the Korean Peninsula and the problem of denuclearizing the north of the Korean Peninsula, is one which affects the security of the region. בשעות הערב נחת בבסיס חיל האוויר האמריקני שעל האי הנשיא דונלד טראמפ. אתמול לפני המראתו הוא שידר אופטימיות לקראת הפגישה, אך השאיר את כל האופציות פתוחות. I think that very quickly I'll know whether or not something good is going to happen. גם טראמפ גם קים מגיעים לסינגפור עם מוטיבציה גדולה מאוד להצליח. טראמפ זקוק כאן להישג מדיני בקנה מידה עולמי והיסטורי. קים ג'ונג און משווע להקלה בטבעת הסנקציות החונקת את מדינתו. עדיין הפסגה הזו היא אירוע בקנה מידה עולמי ומעטה של חשאיות כרוך סביבה, אפילו היום הזה יומיים לפני התרחשותה. מאות אולי אלפי העיתונאים שהגיעו לכאן מעשרות מדינות לסקר את הפסגה, למעשה כבולים למרכז תקשורת שנמצא לא רחוק מכאן. אין הרבה מידע על לוז יום הפגישה, על לוח הזמנים של שני המנהיגים בימים הקרובים. שתי המשלחות, שתי המדינות, שני הצדדים רוצים לשמור על פרופיל נמוך מאוד לקראת הפסגה בעוד יומיים. As a journalist, how is it to cover this event? I mean, do you get real access to the venue, to the talks, or you have to work from the distance? Yeah, we have to do it from the distance because we can only enter the IMC. We cannot go to the venue actually. So it's a pity, but I'm here and I feel so proud because it's very lucky for us to be here. מרגע שנחתו כאן דונלד טראמפ וקים ג'ונג און, סינגפור הפכה להיות קצת עיר במצור. אתם רואים שוטרים מפנים את התנועה לדרכים חלופיות, רכבי הצלה, לנדרוברים של המשטרה כמעט בכל פינה, ורחובות שלמים חסומים. נתיב אחד בכלל אי אפשר לנסוע, נתיב שני מלא ברכבי משטרה וביטחון. סינגפור נדמה מנסה להתנהג כרגיל אל מול האירוע הדיפלומטי הגדול הזה. אלפי התיירים הממלאים את מרכז העיר המשיכו כרגיל בשגרת הסלפי אל מול קו הרקיע המרהיב של סינגפור. For us it's the same. You don't feel any different? No. Just feel quiet and no rush. מחר יקדישו שני המנהיגים את זמנם להכנות האחרונות לקראת הפגישה. טראמפ כבר אמר שלא יזדקק ליותר מכמה שניות להבין אם קים רציני או לא. השאלה המכרעת היא האם קים החליט לעשות את התפנית ההיסטורית ולהסכים לוותר על היכולת הגרעינית שעל השגתה עמל כל כך הרבה זמן. דונלד טראמפ כנראה רוצה להאמין שכן. מועבר דיוירון סודרי, סינגפור.